מי שלא יודע, יש היום מכונים לגמילה מעישון. יש מכונים לגמילה מעישון. יש עישון, עישון ויש עישון, שזה מעשן אותך, אתה נהיה מעושן. יש עישון אחר, זה כבר סמני הקטורת, זה המחמירים, זה... אלה שלומדים קבלה. אלה שעולים כבר לעולמות העליונים, אני מדבר על אלה כבר שמגיעים למעשה מרכבה. אתה מדבר על זה מעשה מרכבה, אחרי כך צריך להרכיב אותו, הוא מתפרק כולו לחתיכות. אז זה מרכבה. יש, יש לנו מלא, ברוך השם, אנחנו הוליכים ועולים. ויש כאלה, זה גמילה מאלכוהול. רבותיי, אתם יודעים איזה אנשים אומללים יש בעולם הזה? אתם יודעים איזה בתים מרוסקים יש? אחרי כל הצחוק. הבעל שבא הביתה, אלכוהוליסט, אתם יודעים כמה מסכנים הילדים שלו, באיזה פחד, אני ראיתי ילדים, תלמידים שלי, שגענו עם אבא אלכוהוליסט, אבא היה מרסק אותנו, אבא היה באינו מתחבים מתחת השולחנות, מתחת המיטות, הוא היה מפרק את הבית. אבל הוא רואה את הבקבוק. אין אף אחד מול העיניים שלו, מרסק את אשתו, מרסק את הילדים. אני אומר לכם, אני שמעתי סיפורים מילדים שעברו את זה, חוו את זה. אני אומר, איזה צלקת יש לילד הזה בנפש, איך הוא לא רוצח. איך אתה פרא אדם בן אדם? איך אתה פרא אדם להשתמש באלכוהול? אני שואל אתכם שאלה, איך אנחנו מרגילים את עצמנו לדבר רע כזה? מה זה הקשקוש הזה שבכל חתונה עוד בקבוקים ועוד? מה זה השטויות האלה? רבותיי, צאו מזה, שמעו לי, כל אחד גבר פה. אין אלכוהול. גם לא בשבת. אם אתה לא יודע להשתלט על עצמך כוסית לבד, אל תשתה בחיים שלך. עליי, תגיד לקדוש ברוך הוא שלא שמחת בחג, הרב זר אמר, אני מוכן לקחת את הגיהנום הזה. איך אני? עליי, תגיד לו, הוא אמר. אני אומר לכם, לקחת את הגיהנום הזה. אני אקבל על זה גן עדן כזה שאין לו סוף. אנשים חריבים את הבית שלהם. משוגעים לי, מאבדים את הדעת. זה לא בגלל שזה אתה, גם אני כזה. בשביל זה אני לא נוגע בזה. מה אתה חושב שאני אין לי אייפון בגלל שאני... בגלל שמה? בגלל שאני חלש. כן, אומר לכם את האמת, אני חלש. אם היה לי אייפון, הייתי עושה קוצים בזקן, הולך ל... לדאונטאון. מה אתם חושבים שאני מאמן בבל את המוח? אני אומר לכם את האמת, אני יודע שאני חלש. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אני יותר חלש ממכם. איך אני? יותר חלש ממכם. אם אני אהיה בניסיון בר מינן, שהשם לא יביא אותי, בניסיון חס ושלום של עבירה, של, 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 שחזל אומרים, ניסיון של עבירה של נשים, תלמידי חכמים, היצר רב מתגרה בהם הכי הרבה בדבר הזה. אז אדם אומר, לא, לא, אני רב. מה אתה עושה? אני רב. יש לי עוד שנייה, אתה ערב רב, עוד רגע. מה זה רב? מה זה ביבולי מוח האלה? יש גברים? אני לא מחזיק טלפון כזה, כי אני יודע שאני חלש. אין אפוטרופוס לעריות. לא רבי מאיר, לא רבי שמעון, אף אחד. הגמרא אומרת, רבי מאיר, גמרא עושה מסכת קידושין. רבי מאיר היה צוחק על עובר העבירה, שימו לב, כל עבירה, רש"י אומר, כל עבירה סתם שמופיעה בגמרא, זה ניוף. זה העבירה הידועה. עבירה. זה העבירה. זה כל הרחוב היום שטוף מזה. אמרתי בלהם בשיעור ביום שני, אם ברחוב נשים עושות שביתה, לא הולכות, לא לים, לא לבריכה, לא לאף מקום, הרחוב החילוני נסגר. לוקחים את המפקח, סוגרים, לוקחים את המפתחות לים. מה יעשו שם? פרסומת לשמפו, אישה. פרסומת לסורכים לנעליים, אישה. פרסומת לדלק, אישה. פרסומת צמיג לאוטו, אישה. מה המכנה משותף בין צמיג לאישה? לא יודע, שתיהם סובבות את העולם. מה? מה כל הבלבול המוח? תגידי, כל דחור אתה דוחף אישה, כי אין להם כלום בלי אישה.